נשיא האוניברסיטה, לפרופסור מיכאל זינגר, רקטור האוניברסיטה, למר איגר אורגן, נגיד האוניברסיטה, לאורח הכבוד שלנו, השר זאב אלקין, השר להגנת הסביבה, השר ירושלים והמורשת, פרופסור אלבר פינסחדר, סגן נשיא ודיקן למחקר ולפיתוח, פרופסור שמואל שחם, דיקן הסטודנטים, פרופסור שחם, דיקן הפקולטה למדעי החברה, לדוקטור אילן תמיר, ראש בית ספר לתקשורת, ולמר אלי שבירו, ראש עיריית אריאל. חבריי נכבדים, משפחה, חברות וחברים, בוגרים, מכובדיי, ערב טוב. בוגרים נכבדים, אני גאה ולא פחות מכך מתרגש לעמוד הערב יחד איתכם ולהוקיר על נקודת ציון משמעותי בחיינו. עשינו זאת, התואר נחשף בידינו. בפתח דבריי, הרשו לי לברך אתכם בברכה אמהרית. התברק אגזיאבר אמלק ישראל, לאמלק לכולו למנפס אגזי ולכולו סיגה, ימנפס סיגה גיטה יתמסגי ניהול. פירושו שאלוהים מברך אתכם וברוכים תהיו. שמי עובד שלומי פנטה, גדלתי בפתח תקווה, והיום אני גר ברמלה, נשוי לנאווה, אב ללידור נועם ומאיה. מכובדיי, אבקש לפתוח את דבריי בסיפור אישי. נולדתי לאמי גלה מרת ולאבי אסמרה דגופנטה, שיבדל לחיים ארוכים. להוריי יש 9 ילדים, אם סופרים גם אותי. עבור הורינו היינו כספת אנושית סודית, אשר בה הפקידו שנה אחר שנה משפט זהב אחד. הצמא הולך לבאר, החולה הולך לרופא, המאמין הולך לבית אלוהים. ואנחנו הולכים לירושלים. יכול להיות שבאמהרית זה נשמע יותר טוב. לפני 4 שנים, בעידוד של משפחתי, החלטתי להירשם ללימודי MBA באוניברסיטת אריאל, וזה הזמן להודות לאשתי האהובה נאווה, אם ילדיי, אשר הושיטה לעברי יד רחבה ולב פתוח ואוהב. נאווה היא סטודנטית באוניברסיטה הפתוחה, שזיהתה את מה שלא זיהיתי בעצמי, ודדה ודחפה אותי אל מעבר מחוזות הלמידה, העשייה והיצירה. לפני הלימודים באקדמיה הרגשתי שיש לי משהו, משהו שלא ממומש, שחיי תקועים במעגל תקרת הזכוכית. עוד ביותי כנער, במהלך לימודי התיכון, חיפשתי רגושים ולימודים היו מבחינתי חובה שהייתי צריך למלא, דבר זניח שבעיקר הפירו לשגרת חיי. גישה זו לא השתנה גם לאחר שירותי הצבאי. בנוסף לכך, כרבים מבני הנוער בקהילה האתיופית, ההתמודדות עם הקליטה בארץ, עם החברה הישראלית המאותגרת בהכנת השונה והאחר, לא הייתה פשוטה עבורי. לימודים אקדמיים נראו לי כיעד רחוק באותה עת, רחוק מהעין, רחוק מהלב. והנה היום, על פי כן, ניצב אני לפניכם כבוגר גאה ומתרגש, ומקבל יחד עם חבריי תואר ראשון, שחוויה עבורי אבן דרך לתואר שני, במנהל ציבורי שאותו כרגע ממש מסיים בימים אלו באוניברסיטת בר אילן. האוניברסיטה היא ציון דרך חשוב ומשמעותי עבורי. יש את שלומי שלפני הלימודים באקדמיה, ויש את שלומי שאחרי האקדמיה. היכולת לנהל חיים מורכבים של עבודה ולימודים קסמה לי מאוד באוניברסיטה. המסלול הגמיש בו למדתי וימי הלימודים המרוכזים סיפקו לנו כסטודנטים וכאנשים עובדים ובעלי משפחות את האפשרות לקבוע את קצב הלימודים ואת העומס. הייתה לנו הזדמנות אמיתית להיחשף למגוון דעות, לחשוב, ליזום ולבקר. למדנו להסתכל על הדברים בזוויות שונות, לפתח ראייה רחבה ולא פעם גם ביקורתית. אך בעיקר למדנו להיות פתוחים לשינויים, לפתח סבלנות כלפי הזולת ולגלות סולידריות חברתית. ההישג האקדמי הצנוע שלי הוא דוגמה למימוש חלום של משפחה ושל קהילה, אשר למרות הקושי שמצליחה להשתלב, לאט אומנם בצבא, באקדמיה ובשוק התעסוקה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת להודות בשמי ובשם חבריי הבוגרים לאוניברסיטה, אשר יצרה את התנאים האופטימליים למימוש שאיפתנו. רכשנו ידע מדעי, עדכני ומתקדם, המציב אותנו בחזית האקדמיה. רכשנו כלים במגוון תחומים שמאפשר לנו התפתחות אישית ומקצועית, למלא תפקידים משמעותיים וכך לתרום חזרה לחברה ולקהילה.
זכינו ללמוד את רזי המדעים ממרצות ומרצים מעולים, זכינו לליווי מקצועי מסור מצוות ההנהלה ומזכירות במחלקות השונות. חבריי הבוגרים, היום כשאנו יוצאים לחיים האמיתיים לשוק העבודה, אנא זכור שיש לנו תפקיד חשוב. בו נהיה קולם של חסרי הכל, עלינו לטפח ערכים בונים ומועילים, כגון אהבת אדם, ערבות וכבוד הדדי, ולהוקיע התנהגויות ותפיסות מזיקות כמו גילוי אפליה וגזענות. גם כשנעסוק בכלכלה ובעסקים, חשוב שנזכור ולא נשכח לפעול לצמצום הפערים הכלכליים והחברתיים. בכל תפקיד אשר למלא, עלינו לקחת אחריות חברתית ולפעול על מנת לבנות ישראל מתקדמת, נאורה, שוויונית, חברה אשר מאפשרת לכל אזרח, בלי הבדל דת, גזע, מין או גוון עור, לממש את הפוטנציאל הגמול פה, לטובתו ולא פחות מכך, לטובת החברה כולה. אני לא צריך לספר לכם, גבורותיי ורבותיי, עד כמה יש בחברה שלנו יופי רב, אבל יש גם לא מעט תחלואים, גזענות ואלימות כלפי השונה בגלל היותו בצבע לא נכון. אוניברסיטת אריאל לוקחת אחריות חברתית ודוגלת בהנקשת ההשכלה הגבוהה גם לאוכלוסיות מוחלשות בחברה, וכך היא תורמת תרומה משמעותית לצמצום הפערים בחברה. בוגרים יקרים, אני רוצה לברך אתכם ולטפוח לכם על השכם שקיבלתם החלטה נבונה ונכונה ללמוד, ועשיתם זאת ובגדול. אני רוצה להודות בשמי ובשם עמיתיי למרכז השירות לסטודנט ולראשי צוות וקליטה, למר אבבה אודג'ה ולגברת ענת יעקובות, שבמתה תמיד הייתה פתוחה עבור הסטודנטים העולים. תודה על השירות הטוב, התמיכה, ההכוונה והמילה טובה והקשבה. ולבסוף, ולבני משפחות היקרים, על ההבנה ותמיכה, על הנסיעה בעול הבית ועל העמידה לצידנו גם ברגעי משבר ולחץ. אלמלא אהבתכם ותמיכתכם, לא היינו עומדים כאן היום ומגשימים את החלום. תודה רבה.